סימי, המרכז להגירה בינלאומית ולקליטה. סימי היא עמותה מבוססת על מתנדבים וצוות עובדים, הפועלת לפיתוח שירותים למען מהגרים בישראל, במטרה לשמור על זכויותיהם ולדאוג לרווחתם. תנו לי לספר לכם איך הכל התחיל. סימי הוקמה ב-1998 על ידי ארנון מנטבר. העליות מברית המועצות ומאתיופיה הובילו לפיתוח מערכת קליטה. ומהניסיון הזה צמח הרעיון של ארנון, המייסד של סימי, להקים גוף לא ממשלתי לשיתוף ידע ושיתופי פעולה בינלאומיים בתחום ההגירה. אבל זה לא היה כזה פשוט. הוא ביקש את תמיכת מנכ"ל הג'וינט העולמי, ואז זכה במכתב המעודד את הקמת העמותה. ארנון הצליח לגייס קבוצת מתנדבים מרשימה, אנשים בכירים עם ניסיון וקשרים. בסיועם ובעזרת צוות העובדים, סימי העבירה את הידע של ישראל לעולם דרך סמינרים והדרכות מקצועיות. בשנת 2000 התחילה הגירה של פליטים מאפריקה, דרך הגבול בין ישראל למצרים. נכון, מדינת ישראל הייתה מומחית בקליטת יהודים, ופתאום נדרשה להתמודד עם כניסה של מהגרים שאינם יהודים. בשנים אלה, העמותה קיבלה מענק משמעותי מהאיחוד האירופי, שבזכותו סימי קידמה מאבק בסחר בבני אדם, הסכמים בילטרליים באמצעותם מגויסים עובדים איכותיים ומקצועיים וללא תשלום דמי תיווך, וחזרה מרצון. ב-2011 נחתם ההסכם הבילטרלי הראשון להגירת עבודה עם תאילנד. משם נפתחה הדרך להסכמים רבים נוספים, וסימי הייתה שם עבור המהגרים. ובאותה שנה, סימי קיבלה את עיטור נשיא המדינה על המאבק בסחר בבני אדם. ב-2012 הוקם מרכז הפניות הרב-לשוני עבור העובדים הזרים בשיתוף הרשות לאוכלוסין והגירה. מאז הוא כאן בשבילם, מלווה ותומך באלפי עובדים מדי שנה. וב-2014 סימי מפסיקה להיות חלק מארגון הג'וינט, הופכת לעמותה עצמאית וממשיכה להתרחב עם שותפים מקומיים ובינלאומיים. בנוסף למהגרי עבודה, סימי מטפלת במבקשי מקלט, בחינוך והעצמה לילדים ולמבוגרים, ובהתאם לעקרונות הומניטריים ואמנות בינלאומיות כמובן. ובתקופת הקורונה, סימי סייעה בעזרת מענקים בשווי של כ-27 מיליון שקלים ליותר מ10,000 משקי בית, בהם 8,000 ילדים. סימי מובילה מחקר והערכה, מפרסמת סקרים על תנאי מהגרי עבודה, בשיתוף הממשלה ומוסדות אקדמיים, כדי לאפשר תוכניות ופתרונות יעילים, ומרחיבה את השותפויות בסיוע למתמחים זרים בחקלאות. ומאז תחילת מלחמת חרבות ברזל, סימי תומכת גם בחיזוק המשק בידיים עובדות, וגם בשיפור המעטפת היומיומית לעובדים, דרך מוקד טלפוני ואפליקציות. הייחודיות של סימי תמונה במנהיגות מתנדבת פעילה, אנשים בכירים שמקדישים את זמנם כדי לעצב מדיניות ולהוביל עשייה. סימי, למען מהגרים ולחברה טובה יותר. ארנון יקר, תודה על החיבוק ועל מה שבנית כאן. הסיפור של סימי ממשיך בזכותך.